ברוכים הבאים לשיעור הגמרא של יוספסי. נמשיך במסכת ברכות, פרק כ"ז עמוד א', מבערך למעלה. קשיא רישא, מהי איכא בין רבי יהודה לרבנן? מי סבר דהי פלג מנחה? פלג אחרונה כאמר, פלג ראשונה כאמר. אז אנחנו כאן אומרים, קשיא, מי אמר? רישא מי איכא, מי אמר, בין רבי יהודה לרבנן? מי סבר דהי פלג מנחה, פלג אחרונה כאמר, פלג ראשונה כאמר. אז אנחנו אומרים שרבי יהודה סבר שזה עד פלג המנחה השנייה. דהי פלג מנחה, אחרונה כאמר, והכי כאמר אי מתנפיק פלג ראשונה, ואיל פלג אחרונה, מה חינף כיוד א' שעות חסר רביע. אז פלג המנחה השנייה, זה אומר שזה 11 שעות חסר רביע, אז זה בערך 10:45. אמר רב נחמן, אף אנא נמי תנינה רבי יהודה בן בבא אית חמישה דברים. אז כאן אנחנו אומרים, רב נחמן הוא אומר שהרב בבא הוא אמר חמישה דברים, שממענין את הקטנה, שאם יש קטנה שזה אומר בת 12, ושאם אביה מת והאם לא יכולה לעבוד ולהרוויח מספיק כסף, אז היא מחתנת את הבת שלה לפני שהיא בת 12, אז הבת יכולה לצאת, להגיד לבעלה, אני לא רוצה, אני לא רוצה, ולצאת מהבית בלי גט ובלי כלום. ושמסיעין את האישה על פי עד אחד, שאם יש אישה שבעלה הוא רב חובל או חובל, והוא הלך על עונייה והוא לא חוזר, ויש עד אחד שבא ואומר, ראיתי את בעלך מת, אז יכול, זה רק, זה מספיק להגיד אז האישה לא נשואה, בגלל שזה יהיה קשה למצוא עוד עד למצוא את זה. ועל תרנגול שנסגל בירושלים, על שהרג את הנפש, אז על תרנגול שנגיד היה תינוק ברחוב, ותרנגול בא וכזה נגח, ובסופו של דבר הרג את התינוק, אז סוקלים את התרנגול שבירושלים, ועל יין בן 40 יום שנתנסח על גבי המזבח, שאחרי שיין ישב 40 יום, אז אחרי זה יכולים להשתמש בזה בשביל ניסוח המזבח, ועל תמיד של שחר שקרב בארבע שעות, ועל תמיד של שחר שמביאים אותו בארבע שעות זמניות. שמאמינה עד ועד בכלל, שמאמינה אמר רב כהנה הלכה כרבי יהודה, הועיל ותנן בבחירת כבתיה. אז אנחנו אומרים שכאן, אז מכאן אנחנו אומרים שזה עד ועד בכלל, ועל תמיד של שחר שקרה בארבע שעות, ורב כהנה אומר שהלכה כרבי יהודה. ועכשיו אנחנו עוברים לסוגיה, לחלק הבא, לא לסוגיה הבא, ועל תמיד של שחר שקרב בארבע שעות. זה החלק הבא. מנתן להדתן, ומאיפה אנחנו לומדים את זה, וכמה שמש ונמס וארבע שעות. אז אנחנו, מהפסוק אנחנו אומרים בספר שמות פרק ט"ז, כתוב וכמה שמש ונמס וארבע שעות. מה זה אומר? אתה אומר בארבע שעות, או אינו אלא בשש שעות. אז עכשיו זה כמו בהתחלה, כמו זה לפי רבי יהודה, האם מותר להתפלל תפילת שחרית עד 4 שעות או עד 6 שעות. אז שואלים האם המן נמס ב-4 שעות או ב-6 שעות. כשהוא אומר כחום היום, הרי 6 שעות. כשאומרים כחום היום, זה אומר ממש אפילו אם אתה בצל זה חם, כי יש זמן בערך ב-10 שכאשר זה, שאז אתה, אפילו אם אתה בצל זה קריר, ואם אתה בשמש זה חם, אבל אז יש זמן ביום שזה בערך 6 שעות שזה גם חם בצל. ככה אומר הרי 6 שעות. אמור, המה אני מקיים וכמה שמש ונמס ב-4 שעות. אז או שאומרים שזה עד שזה נמס בארבע שעות, כי המן זה לא בצל אלא זה בשמש. מני ונמס בארבע שעות.
מני לא רבי יהודה ולא רבנן, אז אנחנו אומרים כאן שזה לא רבי יהודה וזה לא רבנן. אי רבי יהודה עד ארבע שעות, נמי צפרה הוא אי רבנן עד חצות, נמי צפרה הוא אי בעת אימה רבי יהודה, אי בעת אימה רבנן, אי בעת אימה רבנן, רבנן אמר קרא בבוקר בבוקר חלקהו לשני בקרים, ואי בעת אימה רבי יהודה האי בקר יתרה להקדים לו שעה אחת דחולי עולמה מיהו וחם השמש ונמס בארבע שעות. אז כאן אנחנו אומרים, זה טעות שלי, אז אנחנו אומרים שזה יכול להיות כמו רבנן וגם כמו רבי יהודה. זה רבנן ורבי יהודה גם, זה יכול להיות שניהם. אז אנחנו אומרים שזה... אז אנחנו אומרים שזה בשביל רבי יהודה זה עד ארבע שעות, ואז בשביל חכמים זה עד שש שעות. אז אם זה בשביל רבי יהודה... אם זה בשביל רבנן, אמר בבוקר בבוקר, אז מחלקים את זה לשני בקרים, ואז זה טוב, ואז אם זה רבי יהודה, אז בקיצור, אז מחלקים את הבוקר לשני בקרים, אז בשביל רבנן זה עד שעה מסוימת בבוקר השני, ואז לפי רבי יהודה זה אומר שמחלקים את זה, ואז מקדימים את זה שעה אחת קודם לכן, ואז זה עובד טוב. ומי משמע אמר רבי אחא בר יעקב, אמר קרא וחם השמש ונמס, איזו היא שעה שהשמש חם והצל צונן? הוא אומר בארבע שעות, אז כאן זה אומר שזה ארבע שעות, בגלל שזה נמס בארבע שעות, כי המן נמס בארבע שעות, כי זה חם בחוץ ולא חם בצל, והמן לא בצל. אז עכשיו אנחנו עוברים לחלק הבא של המשנה, שבו כתוב ותפילת המנחה עד הערב. אז אנחנו תפילת המנחה עד הערב וכולי. אמר לי רב חיסדא לרב יצחק, הטעם. אז רב חיסדא אומר לרב יצחק, מי אמר? הטעם, בוא, סליחה. אז הרב חיסדא אומר לרב יצחק, אז הוא אומר, בוא נראה, מי אמר? אמר רב כהנא הלכה כרבי יהודה. אז רב כהנא אומר, לא, הלכה כרבי יהודה. הועיל וצנן בבחירת הכבתי החה, אז הוא שואל, אבל מי אמר את זה? ואז הוא שותק. ולא אמר לה, והוא לא אמר לו. ולא מידי אמר רב חיסדא נחזי ענן מדרב מצרי של שבת, אז מצרי של שבת בערב שבת, מבעוד יום שמע מינה הלכה כרבי יהודה. אז מה שרבי יהודה אומר, אם אנחנו נחזור אחורה, שיכולים להתפלל עד פלג המנחה. אז עכשיו אנחנו מוסיפים לה, אנחנו אומרים, אז זה באמת רבי יהודה, בגלל שאז, כי אנחנו מביאים סיפור שרב התפלל של שבת, רק שנייה, שרב חיסדא נחזי ענן מדרב מצרי של שבת בערב שבת מבעוד יום שמע מינה הלכה כרבי יהודה. אז הוא התפלל של ערבית של שבת לפני שזה כבר התחשך, בגלל שהוא התפלל מנחה בפלג המנחה, ואז הוא חיכה קצת ממש קצת זמן, ואז הוא כבר יכל להתפלל עדיין כשזה כבר עדיין כשזה כבר יש אור בחוץ. ואז מכאן אנחנו לומדים שמע מינה שהלכה כרבי יהודה. אדרבה, אבל יכולים להגיד ההפך, מדרב הונר ורבנן ולא הווי מצלו עד אורתה שמע מינה אין הלכה כרבי יהודה. אז אנחנו יכולים להגיד כאן שאסור להתפלל עדיין כשיש אור בחוץ, כי זה עדיין כזה נחשב כמו מהאור היום, ואז זה אומר שההלכה לא כרבי יהודה. השתא דלא איתמר הילכת לא כמר ולא כמר. אז אנחנו אומרים עכשיו ההלכה לא כמו חכמים ולא כמו רבי יהודה. דעבד כמר עבד ודעבד כמר עבד. אנחנו יכולים
אתה יכול לבחור כמו מי אתה רוצה להגיד. אתה יכול להיות כמו, אתה יכול להיות עם, אתה יכול ללכת עם דעת רבי יהודה, ואתה גם יכול ללכת עם דעת חכמים, אבל אתה לא יכול כל יום להחליף. רק דקה. תודה רבה שהצטרפתם לשיעור גמרא של יוסף זיו.